התחילה באיזו תפיסה של, של פרוור של יפו. היום זה ברור שזה איננו פרוור של אף אחד, אלא זה המרכז, והיא צריכה להפוך איזשהו מהפך מחשבתי, להפוך למטרופולין. ואני חושב שהפרויקט הזה, כמו גם הרבה פרויקטים אחרים, כמו הפרויקט היוצא מהכלל שאנחנו נמצאים בפנים, הוא חלק מאותה מהפכה של הפיכת העיר למטרופולין, כפי שהיא באמת. כשאתם תסתכלו אחר כך בחלון, בינינו, הפרויקט הוא לטווחים ארוכים. יש עוד כמות גדולה של מגדלים שהם נמצאים כבר מאושרים ונמצאים בתכנון, ויש גם כושר ספיגה או יכולת של עיר באמת לאכלס ולהשקיע את הדברים האלה. ומצד שני, היא כבר התחילה לפעול. מדברים עכשיו על פיתוח המער של גבעתיים, ומדובר שם על תוכנית קונקרטית, ובהחלט אנחנו יושבים בישיבה כדי לתאם את הדברים. זאת אומרת, נושא של תכנון הוא, ברגע שהוא דבר עתידי, אנחנו תכננו, הדברים האלה יקבלו משמעות, הבנייה עצמה, עד שהיא תושלם, יכולה להיות עשרות שנים, אני לא יודע לצפות את זה, אבל זה תוכנית ארוכת טווח. תחבורה פרטית. יש מתחת לכל אחד, אני אתחיל אחרת. התחבורה הפרטית, מכוניות וחדיה, לא תהיה, היא לא עדיפות. זאת אומרת, אין כוונה לעשות כאן כל כך הרבה מכוניות פרטיות, שאתה תמיד תבוא והחדיה תהיה תלויה. מצד שני, מתחת לכל אזור המגדלים, יהיו, כמו גם כאן, תהיה כמות של תחבורה פרטית. הכוונה של, של חדיה פרטית היא בעיקר כדי להזין את הנושא של הרכבת. זאת אומרת שאותו מקום שאתה עוזב את המכונית ועובר לתחבורה ציבורית. יש מספר מפלסים, אני מזמין לראות הם מפורטים בפאנלים. הנושא להתייחסות לבנייה ירוקה. מכיוון שה פרויקט הוא קומפקטי, הוא מרוכז, יש קומות תחתונות, ויש לזה התייחסות, אגב, יש לא פאנל לזה, של איסוף, למשל, איסוף אשפה במערכות סגורות, מתחת לפני הקרקע, של נושא של דיוק, של ניקוז. הפרויקט כולו מתוכנן כאזור שהוא מבחינה של ניצול אנרגיה, יהיה היעילות יותר. סטטוס של התוכנית. התוכנית כרגע היא במצב שהיא זכתה בתחרות אדריכלית. אנחנו כרגע מתחילים לאבד אותה ביחד עם עיריית תל אביב ומנהל מקרקעי ישראל, במטרה להגיע למה שאנחנו קוראים תוכנית בינוי מוסכמת, כולל על המחוז, ואז היא תהפוך למה שאנחנו קוראים תב"ע, תוכנית בניין עיר. אנחנו מעריכים שבסדר גודל של 4-5 שנים התב"ע הזאת תאושר, ואז מנהל מקרקעי ישראל יוציא מה שנקרא מכרזי תכנון, שכמו שהסברנו, כל יזם שיזכה יקבל גם נתח כלכלי וגם מטלה ציבורית של פיתוח, גן, גשר, שדרות, תחנת רכבת וכו'. הסטטוס כרגע זה סטטוס של תוכנית אב. זאת אומרת שבאים, כמו שהזכרתי קודם, אם ישנם פרויקטים מסביב, או פרויקט של הרכבת, או יש היום פרויקט של הקו הנוסף שצריך, הקו הסגול שצריך לעבור, אז כל פרויקט שמתכננים היום הוא
בעצם מבחן או מותאם לתוכנית שהיא כרגע בעמדה כתוכניתה. אני חושב. אני אענה עוד שתי שאלות ואחר כך אנחנו נסתובב כאן ונענה באחד לאחד. כן, לפי מה שידוע לי, בדרום הקריה יש תוכניות מאוד דומות, גם מער, גם הרבה בניינים ומגדלים. אז מה הרעיון של עיריית תל אביב לתכנן שני אזורים כאלה בקרוב? השאלה היא, מכיוון שמתוכננים, הזכרתי אגב, הם מפורטים, יש לנו בפאנלים כל יתר התוכניות שמפורטות במקביל. תל אביב היא עיר גדולה. תל אביב לא מלחמת בפרויקט אחד שנמצא מדרום הקריה, ואז הפרויקט שלנו זה קילומטר וחצי. השאלה היא, אם יש דברים ששייכים למער, למרכז העיר, והיום אתה נוסע, ואני לא רוצה להגיד שמות, יש הרבה מאוד עילויות שנמצאות בכלל, לא אפילו לא בפרפרים של תל אביב, אלא מחוץ לתל אביב, שהיה נכון מבחינת התושבים ומבחינת העיר ומבחינת הולכי הרגל, לקרב אותם ולהחזיר אותם חזרה לעיר. העיר תל אביב, כמו ערים אחרות, עברה מן תרבור, הייתה תקופה שאנשים ברחו וטיילו מתוך העיר החוצה. והפרויקט הזה ופרויקטים אחרים בעצם מתכוונים את אותם דברים עירוניים לטובת האזרחים כולם, להביא אותם חזרה לתוך העיר. אין תחרות, אלא להפך, זה דברים שמשלימים אחד את השני. כמובן שזה גם לא זמן. שאלה, הזכרת את פורט אסוריטי ברחוב 42, מה עשיתם כדי שלא יקרה מצב כמו בתחנה מרכזית החדשה בתל אביב של הרס השכונות מסביב, וגם מה שקרה ברחוב 42 עד לפני 10 שנים? רגע, אז ככה, הבעיה של תחנה מרכזית של תל אביב, אחד שהיא נמצאת בשכונה שהיא באמת לא חדשה, יש לנו מזל, או בעצם הזדמנות, כי השטח שלנו ריק. אנחנו קודם עושים את התחנה ואחר כך נבנה את השכונה, מבחינה זו זה קל. הבעיה גם של מה שקרה עם תחנה מרכזית, שהיא מנותקת מאמצעי התחבורה הציבורית האחרים. תחבורה ציבורית, כדי שהיא תצליח, היא חייבת להיות קשורה אחת לשני. ברגע שאתה עושה את זה שורשרת, אתה נכנסת לתחבורה ציבורית ואתה עובר מאמצעי לאמצעי. מה שקרה, וזו טעות שכולנו משלמים. שהתחנה כפי שהיא ממוקמת היא מנותקת מהרכבת, היא מנותקת מהרכבת הקלה, היא בעצם כמו היא לא נבנתה לצערנו על מערכת שהיא אינטגרטיבית, שהיא כוללנית,